אתמול אכלתי גלידה בלילה. וניל עוגיות. ועודי אוכל, הרערתי. היי, הגלידה יצא מהפריזר, והיא רכה. אני זוכר, רכה. אני זוכר שהייתי קטן, הגלידה בפריזר הייתה קשה. תמיד היה, היית מתעצבן, מחכה שזה ימאס קצת. גם, אני לא כזה זקן, אני חצי זקן. אני בדור ביניים. זאת אומרת, אני זוכר זיכרונות מלפני 20 שנה. אני זוכר ארטיק מרדונה. אם אתם זוכרים ארטיק מרדונה, אז אתם בגילי בערך או יותר גדולים. אז בגלל שאני לא כזה זקן, אז אני לא יכול להגיד, אני זוכר שהיה רק וניל ושוקולד. כי היה גם פיסטוק. אבל היה רק וניל. לא היה וניל עוגיות, וניל נקודות, לא יודע, וניל צ'יפס, כל... יש וניל עם עוד משהו. וניל עוגיות אכלתי, וזה היה טעים. יש וניל, ויש בתוכו עוגיות. אני זוכר את זה שהייתי מתלהב מהפיסטוק, חשבתי פעם להמציא משהו. היה, שהייתי קטן, היה גלידה כזה, והיה בפנים לבן, שחור, צהוב, לא יודע, שלוש גושים מחוברים. היה לבן, ירוק, לבן, והירוק זה פיסטוק. אז אני חשבתי, הפיסטוק היה תמיד טעים, והלבן והחום היה סתם כזה, היית רוצה לסיים, כאילו, תמיד הפיסטוק היה נגמר ראשון, היה, הריבוע של הפיסטוק היה נגמר ראשון, והיה שני ריבועים כאלה מגילים מהצדדים. אז חשבתי להמציא גלידה שיש למטה, נגיד המסך זה קופסת גלידה, אז כל זה פיסטוק, וגם פה זה פיסטוק, ופה בצדדים יהיה לבן ושחור קצת, עד פה, מבינים? ואז יהיה מלא פיסטוק. אני רואה שעבר הרבה זמן, אבל היה לי עוד משהו להגיד. מה רציתי להגיד? לפעמים אתה יושב באוניברסיטה או משהו, או באיזה, לא יודע, חדר המתנה, בקיץ, ואתה מת מחום, אבל יש איזה בחורה תמיד זה בחורה שרוצה לסגור את המזגן. קר לי, אוי, קר לי. והיא סוגרת לך את המזגן, ואתה מת מחום. וזה מעצבן, מעצבן. אז מה שצריך לעשות במצב כזה, אני נותן פה שירות לצופים. מה שצריך לעשות זה לבוא לבחורה, להוריד לסתירה, לחנוק אותה ולצעוק, עכשיו חם לך! עכשיו חם לך!